בעזרת השם אנחנו מתקרבים לחודש הגאולה, חודש ניסן. אולי השנה אולי כבר ניגאל, בעזרת השם. אבל לפני שמגיעים לחודש ניסן, חז"ל קבעו לנו לקרוא ארבע פרשיות בחודש אדר. וקצת תמוה, מה העניין לקרוא את הפרשיות האלה דווקא באדר? יש למאן דאמר אחד שאומר שצריך לקרוא את הפרשיות האלה אפילו באדר א', זאת אומרת את פרשיית החודש הוא קורא את זה בראש חודש אדר ב'. החודש הזה לכם זה חודש ניסן. גם פרה זה שתאכלו את פסחיהם בטהרה, גם פרשת שקלים זה לעניין של קורבנות ציבור שהם בפסח שמכריזים על השקלים. מה העניין לקרוא את ארבע פרשיות האלה באדר? חוץ מזכור, כל הפרשיות הן קשורות לחודש ניסן בכלל. מה העניין שחז"ל כל כך עמלו על זה? וזה להלכה זה מעכב. פרשת פרה, ראינו בקריאת ספר תורה, פרשת זכור, דאורייתא, פרשת שקלים, דווקא לקרוא את זה בחודש אדר. משמים על השקלים. משמים על השקלים, זה לא חודש אדר, זה בחודש ניסן בכלל. אז מה זה קשור ארבע פרשיות לחודש אדר? אומרת הגמרא, מסכת מגילה, שסדר הפרשיות, יש כאן מהלך, סדר של מהלך, והוא שייך במסוים לחודש אדר. אתם יודעים, אנחנו לא מקיימים את המצוות האלה למעשה היום. לא פרה, לא זכור, כמו שהרמב״ם אומר, להחית את זכרו של עמלק, לא שקלים, אלא כל מה שאנחנו עושים, לצערנו, כל מה שאנחנו עושים זה רק לקרוא את הפרשיות שלהם, ללמוד מזה. מה אנחנו צריכים ללמוד מזה? מה על ההלכה אנחנו צריכים באמת ללמוד מזה? אתם יודעים, הדבר המיוחד בחודש אדר, אילן, אפשר ללכת כמו חידושים גדולים. תכיר אותנו. לא אתן לך לנשום עכשיו. בחודש אדר, הדבר המיוחד שבאדר היינו חייבים לקבל תורה, נכון? אדור קיבלוה בימי אחשוורוש. ולמה? כי יסודו של חודש אדר הוא, אתם יודעים, יש 12 צירופים של שם הוויה. בניסן זה י' כ' ו' כ'. באדר, לפי הרמה מפנו, זה בדיוק הפוך. כמו שבניסן מתחילה שנה חדשה, באדר, החודש הזה לכם, ראש חודשים, באדר נגמרת השנה. ושנגמרת השנה, כמו שניסן הוא ראש חודשים לחודשי השנה, אדר הוא אחרון החודשים. ואותו דבר שכביכול רצונו של המן היה, שנפל הפור באדר, למה זה נגמר החודשים? אין המשך. אין המשך לעם ישראל. משה רבנו שהוא שקול כנגד עם ישראל בכל חודש הסתלק, כביכול אין המשך. עם ישראל נגמרו לו החיים באותו זמן, באותו חודש. לכן זה דבר בסיסי בחודש אדר, שכביכול הפור נפל לשמחתו של אותו רשע, שכלל ישראל כביכול מסתלק מן העולם. אתם יודעים, זה באמת שמחה גדולה רק למי שהמטרה שלו היא כזאת. אבל היה שם חידוש באדר, שהקערה התהפכה על פיה. במקום שעם ישראל ביום אחד להשמיד, להרוג ולאבד, באותו יום התהפך. אבל ההיפוך הזה שקרה, והנס פורים שקרה, זה קרה רק לשעתו. זה קרה רק לאותו דור. בכל שנה ושנה, בחודש אדר מתעוררת אותה גזרה להשמיד, להרוג ולאבד בכל שנה ושנה. איך כתוב? בכל דור ודור קמים עלינו לחלותינו. הגזרת האחשוורוש שנחתם בטבעת המלך אין להשיב, את האגרות הראשונות אין להשיב. אתם יודעים, רואים, האיראנים בונים כור גרעיני. כל שנה, כל זמן וזמן בחיים מתעורר אצלנו את אותו עניין. זה דבר בסיסי של החודש הזה. וכשאנחנו מגיעים לחודש ניסן,
אותה מה? כן. אתם יודעים, באגרות שניות היו המונים שבאו על ישראל. המונים. מה שהרגנו 50 ו-70 אלף, אומר התרגום שהם רק מבני עמלק. אבל באו המוני בני אדם אחרים. באו המוני בני אדם אחרים. וזה היה נס בפני עצמו שהיהודים לא, היו מסוגלים לעמוד על נפשם באותו זמן. רואים שחודש אדר מחייב לידה חדשה. הוא מחייב מאיתנו משהו שאנחנו נוכל לזכות לחודש ניסן. משהו פה מחייב אותנו, מתעורר אצלנו משהו. אנחנו לא יכולים לסמוך על זה שעם ישראל נולד בניסן. אין לנו את האפשרות לסמוך על זה. אנחנו, אבל בעדה נגזר כביכול מיטה. הילודים למות. העובדה שבכל זאת יש שמחה וססון ליהודים, ורבים מעמי הארץ מתייעדים, אבל רבים זה לא כולם, וזה גם לא רובם. זאת אומרת שמה? כל שנה ושנה חודש אדר צריך סיוע, צריך משהו שיהפוך אותו, משהו, כי המהלך נגמר, המהלך הסתיים, אין המשך. אז מה עושים? אתם יודעים, בחודש ניסן כתוב, והיה בהוציאך השם ממצרים תעבדו את האלוקים על ההר הזה. יציאת מצרים הייתה בשביל קבלת התורה. זה הדבר הבסיסי שיצאנו ממצרים לקבל תורה. וברגע שעזבנו את המהלך של התורה, אז כביכול הכל נגמר. לכן הגזרה נגזרה עלינו מיתה, בגלל שאנחנו עקרנו את הסיבה שבשבילנו אנחנו יצאנו ממצרים. לכן צריכים פה איזה משהו רציני שיעבור עלינו, שבאמת נזכה לשנה חדשה. חז"ל אומרים, האדם מורכב מנפש, רוח ונשמה. אתם יודעים, נפש זה החלק הנמוך ביותר. הוא מתחבר אל אדם. אדם הוא הנפש. כל הקלקולים נמצאים בדם. יש בדיקת דם. למדנו זה שבוע שעבר ולפני שבועיים, לפני שבועיים יותר נכון. הנפש, מה העיקרה של הנפש? אומר רבי זרחיה הלוי, שעיקרה של הנפש זה כבוד. למען אורי כבודי, אורי נפשי. למען יזמרך כבוד. הנפש של האדם מחפשת לדעת מה חשוב, מה כבוד, מה הערך, מה חשוב. אתם יודעים, אחד שהוא חסר דעת, מה הוא עושה? תינוק, חז"ל אומרים, נותנים לו צרור של אבנים, לוקח. נותנים לו אגוז, זורק. אין לו דעת. מה יש לו לעשות באבנים? מה כבר אפשר לעשות באבנים? לוקח. אבל אגוז, זורק. למה? זה אחד שאין לו משקל. הוא לא שוקל את הדברים. מה חשוב לי? מה לא חשוב לי? הוא עדיין נמצא בתקופת הפעוטות, קוראים לזה. אין לו עוד שכל. הנפש נקרא כבוד. זה דבר בסיסי. בסיסי אצל האדם. איך להעריך, איך לשקול. כי מי בשחק כי יערוך לך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רק בעולם הזה, אתם יודעים, אנחנו יכולים להגיד את זה. אין ערוך לך השם אלוקנו בעולם הזה. ומי דומה לך? לחיי העולם הבא. רק בעולם הזה יש משקל, יש מידת ערך. את מי אני מעריך יותר? את מי אני מחזיק ממנו יותר? את מי אני סופר אותו יותר? רק בעולם הזה. המלאכים אין להם את זה. אומר רבנו יונה, כתוב, יש פסוק, מצרף לכסף וקור לזהב ואיש לפי מעללו. איך אתה יודע מה בן אדם מעריך? תראה על מה הוא מדבר, תראה על מה הוא מספר. זה מה שהוא מעריך, זה מה שהוא שוקל. היום בבוקר שמעתי אחרי התפילה איזה מישהו אומר לך, תגיד לי, הבניין הוא פה בחוב מוסיוף, מכרו אותו או עוד לא מכרו אותו? אתה רואה מה הוא דיבר? זה מה שהוא מעריך. אני מעריך את העולם הבא, אני מעריך את הדבר הזה, זה יותר חשוב לי, זה הערך שלי יותר חשוב. אני יותר חשוב לי לקנות קבר מאשר לקנות דירה. למה? כי מה זה העולם, מה זה האדם בעולם הזה? מה זה האדם בעולם הזה?
היום אתה פה, מחר אתה שם. אם נבדוק היום את עצמנו, אדם צריך לבדוק את עצמו, אדם צריך להטיח את עצמו מחדש ולבנות לו צורה חדשה. זה פרשת שקלים. אם נבדוק מה חשוב בעולם, אז אומרים לך, מחצית השקל, אתה תשקול מה הערך האמיתי בחיים. תבנה את עצמך מחדש. אתם יודעים, היום אנשים, על מה הם בונים? לא על הערך האמיתי, על מה שנוצץ. על מה שיפה, על מה שנוצץ. אתם יודעים, בסוג מסוים הם עדיין לא הגיעו לעונת הפעוטות. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו לא ברא, אלא לכבודו. הנקודה הראשונה של המציאות זה כבוד. זאת הבריאה הראשונה, התחלה, בראשית. מה זה בראשית? כתוב שבראשית זה לב נתיבות, לב נתיבות חוכמה, בחוכמתה. לב גימטריה כבוד. לב נתיבות, איך להגיע לכבוד האמיתי. זה תחילת הבריאה, זה תחילת הבן אדם. לב זה כבוד. זה פרשת שקלים. שאנחנו רוצים להעמיד את צורה החדשה, צריך להתחיל מהבסיס. הדבר הכי בסיסי, הנפש גימטריה שקל. למה? כי הנפש שוקלת מה חשוב, מה לא חשוב, במה אני צריך. היום רוב בני אדם, אני אומר לכם, אני חותם, רוב בני אדם זה כמו ילדים קטנים. יקחו את הסוכריה, תן להם את חוש המישוש, חוש הטעם, הריח, מה הם מחפשים? דבר עליי, מה אנחנו מחפשים? לעשות על אש. עכשיו מכינים את המאגרים לפסח, למה? יש פתיחה של כל המקומות. טבעם שבני אדם, רוב בני אדם משקיעים את עצמם במה? ביופי. תגידו לי, זה בוודאות לא נשאר. יופי, זה בוודאות לא מניח חשובה. למה? אחרי כמה שנים, בן אדם כבר נופלים לו השיניים, נופלים לו האוזניים, נופלו לו הידיים, האישה כבר לא נראית טוב כמו שהיא נראית. אז במה היא משקיעה? במה היא שוקלת את עצמה? במה הוא שוקל? ביופי. אבל מי שאומרים לו תשקיע בנשמה, מה החבר'ה אומרים לו? בוז יבוזו לו. תשקיע בנשמה, תשקיע. שקלים, לחפר על נפשותיכם. איפה נמצא הערך האמיתי? איפה צריך להשקיע אותו? אתם יודעים, הדבר היחידי, המניה היחידית, שאין עליה מיטה. אין עליה מיטה. היא תמיד קיימת לעולם. אתם יודעים מה זה? חז"ל אומרים ציבור. ציבור, אין ציבור מתים, אין ציבור עני, אין ציבור נמאס. ציבור. תפילה בציבור, שיעור תורה בציבור, קיום מצוות בציבור. זאת המניה, זה השקל. לכן מצוות מחצית השקל, שזה להביא לבית המקדש, שהיו בזה קונים קורבנות ציבור. היית קונה בזה ציבור. זה דבר שחי לעולם. על דבר כזה אין מיטה. אם מי שמשקיע בכוח הזה, זה עומד לו לעולם. אתם יודעים, נפש זה נר פתילה שמן. נר זה האדם. והפתילה, ועל ידי השמן, כל העולם הזה, אתה שורף עם כל האפשרויות של העולם הזה, אתה שורף את כל העולם הזה בשביל להגיע לאור. לעשות מהם אור. זו הנפש. זה הנפש. תראו מה זה. לכן קוראים פרשת שקלים. תכין נפש חדשה. אם אתה רוצה חיים, תראו איך היה לנו קורונה. מתי התחילה? בדיוק באדר שנה שעברה. למה? אדר זה חודש, אם אתה לא מתחדש, אם אתה לא מכין כלים חדשים, הולכים אחורה. לכן באדר הזה, שקראנו את הפרשיות, עכשיו יש לנו פרשת החודש, אז אנחנו נראה איך אנחנו יכולים להגיע למציאות הרבה יותר גבוהה. אז אמרנו שנפש זה כבוד, ערכה, חשיבות. אחד מגדולי המשפיעים מדור הקודם אמר שאם אדם ייקחו ממנו את כל כבודו, אז הוא ימות.
בצאת נפשה כי מתה. יש כאלה שהם, מרוב שאין להם כבוד, הם נהיו ראשי ממשלה. אבל מה, בבית חולים הם משוגעים. שם הם משיגים את הכבוד האמיתי שהם יכולים להשיג. אבל אדם חייב שיהיה לו כבוד, נתיבות. רוח, זה כבר שם דרגה יותר גבוהה. שם זה מידות. מידות, מה אדם אוהב? למה אדם מתחבר? ממי הוא בורח? למי הוא מביא לו סימפתיה? את מי הוא מרחיק ממנו? זה מידות. על זה אומרים חז"ל, זכור את אשר עשה לך עמלק. פרשת זכור, למה? כי פה במידות אתה בודק את מי אתה אוהב, מה לאהוב ומה לשנוא. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, אוהבי השם, שנאו רע. ואת מי צריך לשנות הכי הרבה? מישהו ההפך של הקדוש ברוך הוא. ההפך של הקדוש ברוך הוא זה עמלק. לכן זכור את כל אשר עשה לך עמלק. אומר הרמב"ם, תשנא אותו שנאת אימים, שנאת תהומית, שנאת תחייה גמורה. אהבה מכוונת תמיד לטוב האמיתי. דעו לכם, יש הרבה אהבות היום בעולם, אבל הן לא מכוונות לטוב האמיתי. לא מכוון. אני בגיל 25 רק הבנתי את זה. שכל האהבות נמצאות בעולם, אבל הן לא מכוונות לטוב האמיתי. ההבנה שמכוונת אצלו לטוב האמיתי, ממילא הוא שונא את כל הרע. עד הקצה האחרון, מחייבת צינה עד כדי שהדבר הזה אתה רוצה שהוא לא יהיה. זכור את אשר עשה לך עמלק. זה הרוח. חז"ל אומרים, מתקדמים עוד שלב, פרשת פרה. פרה עוסקת בטהרה מטומאה, שהיא שורש של כל הטומאות שיש בעולם. טומאת מת, אבי אבות הטומאה. הטומאה הפנימית ביותר, העמוקה ביותר. אתם יודעים מה זה טומאה ומה זה טהרה? טהור זה צלול, בהיר, כצהריים, תאירו, תוארו של מזבח, דבר ברור, צעיר, נעיר, בהיר, ואפילו יש לו חליפה של בגיר. טהור זה דבר ברור. טמא זה הפוך. טמא זה טמון, טומטום, מטומטם. זה מכוסה, מכוסה, אין לו טהרה. הוא מוסתר, ספקות יש, בלבולים. אנשים נמצאים היום הרבה בבלבולים. אני אעשה ככה, אני אעשה כך. אין לו דברים ברורים מה לעשות, איך לחיות. למה? זה חז"ל אומרים בתהילים, אמרות השם, אמרות טהורות, כסף צרוף בעליל, לארץ מזוקק שבעתיים. במדרש כתוב שכל דיבור ודיבור שאמר הקדוש ברוך הוא למשה, אמר לו אותם בממתת פנים טמא ובממתת פנים טהור. דברי תורה אפשר לקחת אותם גם לצד הטמא וגם לצד הטהור. צריכים, נכון ולא נכון. מה זה ממתת? ממתת, ממתת פנים, זה 49. הטומאה, הטומאת מת, חז"ל בקהלת אומרים, כתוב שם, אני אמית ואחיה, מחצתי ואני ארפא. אומר רבי חנינא בשם רבי שמעון מלקיש ועוד כמה הרבה אמוראים, אחד אחרי השני, מחצתי את המחיצה ששמתי בין העליונים שלא מתים לתחתונים שמתים. אני עתיד לרפות אותה. מה הכוונה לרפות אותה? לגלות שגם שבן אדם שהוא מת והוא נפטר, זה הכניסה שלו לעולם הבא. זה כמו שזורים זרע באדמה ומזה צומח. גם אדם שאתה קובר אותו, אתה שם אותו באדמה, זה זרע לחיי עולם. גם המיטה, אני ארפא אותה, אני אראה לך שבמיטה עצמה, זה היה לי קושייה גדולה. אתם יודעים, כל הדרשות, גם פה הדרשה הזאת,
מדברת על התורה וחיי עולם, נתנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו, נכון? מה אתה מבין? חיי עולם, מה הכוונה? נתנו תורת אמת, שקיבלנו את התורה, בזכות התורה יש לנו חיי עולם, עולם הבא, חיים נצחיים. בא הטור וכותב, לא, זה לא הולך על זה. נתנו תורת אמת, זה תורה שבכתב, וחיי העולם נטע בתוכנו, זה תורה שבעל פה. ובאמת, אבך אומר, למה הטור ככה למד, ולא כמו איך שאנחנו נרצה לדרוש? אומר אבך, בגלל שכתוב נטיעה. מה קשוב נטיעה לחיי העולם הבא? מה זה קשוב? לפי מה שאנחנו עכשיו אמרנו, הכל מסודר. הנטיעה היא, וזה כותב גם אבו דרם, וחיי העולם נטע בתוכנו. למה ללשון נטיעה? כתוב במשלי, עץ חיים היא למחזיקים בה. בגלל שהחיי העולם זה נחשב, התורה זה עץ חיים, ועץ הוא חי לעולם, לכן תן תורת אמת וחיי העולם נטע, כמו נטייה של העץ, אותו עץ, שזה חיי העולם. מעניין שהבח לא ראה את אבו דרם, ובאמת כל האחרונים מביאים איך לגרוס לחיי העולם, דנים כל מיני דברים, אבל אבו דרם מביא את הטעם. חיי העולם. אז לפי המהלך הזה, המחיצה הזאת שנמצאת היום, זה התומת מת. זה התומת מת. עומק הגילוי של תחיית המתים יגלה את כוח החיים אפילו שבמוות. תראו מה זה. במוות יש כוח של זרע של חיי עולם. איך כתוב בגמרא? ויציצו מאיר כעשב הארץ. עוד מעט תחיית המתים, כולם יקומו בהר הזיתים, בהר המנוחות, בסגולה, בכל המקומות, צריכים מסעות, יהיה פקקים, יהיה צריך רכבות, יותר רכבות צריך. כולם יקומו תחיית המתים. אומר רבנו הארי, שיקומו קרוב ל-7 מיליארד איש. מה אתם? אנחנו 6 מיליון, 9 מיליון, 7 מיליארד איש. יהודים. כנראה. יקום גויים, יקום. בזוהר כתוב, בסוף פרשת משפטים, שתמה, יש שם תת ומם, זה התמון הזה, שאמרנו שזה התומה, אבל יש גם א', בתמה יש א'. א' היא שורש של התארה. היא התארה של התומה, א'. אתם יודעים, כתוב, ולא תתמאו בהם וניתמתם בם. וניתמתם בלי א', כתוב. למה? שאם אין א', אז אין אפשרות להתאר אפילו. כתוב ביציאת מצרים, כתוב, שלמה בלי א' אתם נעשים מטומטמים? העבירה מטמטמת את האדם. וניתמתם בם. אין א', אי אפשר להתאר. אנחנו לומדים מזה שיש א', יש סיכוי לתארה. אתם יודעים, התת מם, ממתת, זה 49. הא' מעלה את זה לנון. 50 שערי בינה. שער החמישים לא נמסר למשה, החמישים הוא נמצא מהעולם מעבר. הממתת נבראו בעולם, ממתת פנים תמם, ממתת פנים תאור, אבל לא החמישים. המכוון בדברי הזוהר הוא שהאלף של התמה שמתחבר לחמישים, משם תבוא התארה. חמישים זה היום שקיבלנו בו את התורה, זה יום החמישים הספירה. לכן ונתנו תורת אמת וחיי עולם, זה כבר התארה, נטע בתוכנו חיי עולם. זאת התארה, זאת התארה. לכן אנחנו אומרים זאת חוקת התורה, כי מי מתאר אותנו? התורה מתארת אותנו. בפרשת פרה אנחנו לומדים את הברירות השלמה, זו הנשמה. נשמה זה דבר שהוא ברור, דבר שהוא ברור. רש"י אומר, הפרה באה לכפר על מעשה העגל.
צריך להתאר בפרה בשביל בשביל להבין שהעגל זה תאומה. אתם יודעים, ההערה מגיעה מלמעלה, זה לא מפה, זה לא פה. הברירות מגיעה מגבוה, יותר גבוה, ממקום יותר גבוה. זאת ההערה שנקראת נשמה. אתם יודעים, שבן אדם עושה עבירה, הנשמה מסתלקת ממנו, אומר רבנו הארי. למה? הנשמה יש בתוכה את התארה. אתם יודעים, כתוב, יש פסוק, יש מדרש שאומר, כתוב שם, אתם יודעים, יש פסוק שאומר, התורה גם ניתנה בשמונה אפים, בתהילים כתוב. העקוף יוטט זה בשמונה פרקים. למה? כי התורה היא שמונה. התורה מגיעה למעלה מהשמונה. יום החמישים, משם ניתנה תורה. עם התורה באה התארה, חיי העולם. יש באיזהו נשך, כתוב שם, יציאת מצרים, למה היא כתובה בשרצים? לא לאכול את השרץ הזה, את השרץ הזה. למה היא כתובה, למה? למען הוצאת אותך ממציאת מצרים. למה היא כתובה בשרצים? שואת הגמרא. אומרת הגמרא, בתנא דבי רבי ישמעאל, דהיינו, שהעליתי את ישראל ממצרים בשביל שלא יאכלו שרצים, דיינו. למה? כי בשרצים כתוב וניתמתם בם. אתם יודעים, הייתי פעם בחול, בתאילנד. שמה, יש שם שוקים שאוכלים רק שרצים כל היום. שוקים שלמים. פעם בטעות נחתתי לאיזה שוק הזה. שם ישמור ויציל. רק ראיתי את זה, ברחתי. פעם הגעתי לאיזה מסעדה, פירות ים, סרטנים, שם ישמור ויציל, ברחתי. וניתמתם בם. ניתמתם בם. זו התומה בלי א', טומטום. הוצאתי אתכם מארץ מצרים, שישאר לכם א', גם אם אתה עוד בספקות, בבעיות, אבל אתה תמים, א', אפשר עוד לטפל בך. אפשר עוד לזרוק עליך אפר פרה אדומה, והכל יסתדר. אין בעיה. אתם יודעים, ראיתי בתיקוני זוהר, כתוב שמה, שלמה המלך לא ידע איך פרה אדומה, איך זה עובד. אתם מכירים את זה. לא יודע את הסוד, שאיך שמתעסקים בפרה אדומה, אני חשבתי שזה שמזה על התמה, הוא ניתר, אבל זה לא נכון. זה שמזה, הוא לא נטמע. רש"י כותב שם. אבל כתוב שמי שמתעסק בפרה אדומה, מכין אותה, מוליך תמי חדת, כל אותם אנשים שמתעסקים בפרה, נטמעים. והפרה בעצמה מתארת. זה שלמה אמר, חכם ממני, זה הסוד הזה, הקדוש ברוך הוא גילה אותו רק למשה רבנו, לא לשלמה המלך. אבל בתיקוני זוהר, אתם יודעים, רשב"י הוא נשמת משה רבנו. בתיקוני זוהר, שם ראיתי זה גם אתמול עוד פעם, הייתי לחפש בכל התיקוני זוהר איפה הייתי את הקטע הזה. ישר פתחתי, משתבח שמו הניסים. הלך לחפש עכשיו 4 שעות למצוא את הקטע הזה. תיקון 21, ארוך מאוד. בכל מקרה שם כתוב, שם הוא מגלה קצת מהסוד. הוא אומר שהכהן הוא בא מעולם האצילות, הכהן, והוא יורד לעולם העשייה בשביל לתאר את אלה שנמצאים בקליפות, אלה שהם תמי מתים. אז הוא בשביל לתאר אותם, הוא יורד מעולם לעולם, מעולם לעולם, אבל בגלל שהוא נמצא בתוך התאומה, הוא נטמע גם. ועל זה הוא אומר על משה רבנו, שהוא כדמות הכהן, שבתיה בא להרים אותו, ובתיה היה לה את קליפת נוגה, היה לה את התמי מיטה הזאת, לכן שירימה אותו, והוא היה כולו טהור, כמו הכהן, לכן הוא נטמע. בגלל שירימה אותו, הוא נטמע. ומתי הוא נטער? שהקדוש ברוך הוא אחרי זה בסנה אמר לו, שאל נעליך מעל רגליך. אמר לו, אתה, יש לך עוד את התאומה, אני צריך להוציא ממך את התאומה. תראו מה זה, סוד פרה אדומה. אז אומר הרב, שגם את זה אנחנו חייבים לקרוא בשביל שנשיג את התארה האמיתית, שער החמישים, שנשיג תארה של הנשמה.
ולאחר מכן, אחרי שהשגנו נפש, רוח ונשמה, אומר הרב, עכשיו אנחנו יכולים לקרוא את פרשת החודש. למה? החודש הזה לכם, החודש הזה לכם זה כנגד חיה, חיים חדשים. זה כתוב בהפטרה, תביאו לי חומש, חומש במדבר. כן. חומש במדבר, או ההפטרה לא, תביא הפטרה של פרה, הפטרה, שמות, שמות. אבל חומש, לא, לא כזה, חומש. חומש, הפטרה של שמות. יש שם, הנה, יש שם מילה. אחרי שקוראים את פרה וניתרים, תראו מה כתוב בהפטרה של פרה. קראנו את זה בשבת. הנה הוא מצא, הוא מצא. נראה, זה פה. יש פה רק את המגילה. לא, לא, הנה, הנה. הנה, הפטרת החודש. הפטרת פרה. ויהי דבר השם, דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם בית ישראל יושבים על אדמתם, ויתמאו אותה בדרכם ובעלילותם, כתומת הנידה הייתה דרכם לפניי. את כל ארץ ישראל, זה לא תומת מת, זה תומה אחרת. זה סוג אחר של תומה. ואשפוך חמתי עליהם, על אדם אשר שפכו על הארץ, ובגוללם תימוה, ואפיץ אותם בגויים, ויזרו בארצות כדרכם, חלותם שפטים, שפטתים. ויבוא אל הגויים אשר באו שם, ויחללו את שם קודשי, ואמור להם, עם השם אלה ומרצו יצור. ואחמול על שם קודשי, אשר חיללו בית ישראל, בגויים אשר באו שם. לכן אמור לבית ישראל, כה אמר השם אלוקים, לא למענכם אני עושה בית ישראל, עם השם קודשי אשר חיללתם, תתתם, תתתם. ולקחתי אתכם מן הגויים, וקיבצתי אתכם מכל הארצות, והבאתי אתכם אל אדמתכם, וזרקתי עליכם מים טהורים, ותיארתם מכל תומותיכם, מכל גוליכם, אתאר אתכם. ונתתי לכם לב חדש, ורוח חדשה אתן בקרבכם, והסירותי את לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם לב בשר. מה זה לב? כי ממנו תוצאות חיים, זה חיה. זה פרשת חודש, חיים חדשים, חיה. וישבתם בארץ, שנתתי לאבותיכם, הייתי לכם לעם, ויהיה לכם לאלוהים, הושעתי אתכם כל תומותיכם, והרביתי, ונתתי, ונתתי. תראו איזה יופי. אנחנו מדברים פה על דברים גדולים. אנשים מה מתעסקים? איזה תאומה, איזה טהרה, איזה יופי, פרשת החודש הזה לכם. אם קראנו את הפרשיות האלה, ארבע פרשיות האלה, הבנו אותם, כל צורכם, אנחנו יכולים לזכות לדברים גדולים. חיים, לב בשר, לב חדש. מי לא רוצה לב חדש? מי לא רוצה? לב טהור ברא לאלוקים. אדם שיש לו לב טהור, זה אישה אחת, ברכה אותי היום, אמרה לי, שהשם יאיר לך את הלב. יאיר לך את הלב, היא לא יודעת מה שהיא אמרה, אבל זה כתוב פה. אבל זה אי אפשר בלי הפרשיות האלה לקבל את זה. צריכים לעבור תהליך. אדם צריך את הנפש ואת הרוח ואת הנשמה ואת החיה. אדם צריך לעבוד. לעשות תשובה מאהבה, כמה ימים נשאר לנו? עוד יומיים שלוש, ערב ראש חודש ניסן, איזה יום גדול, איזה יום קדוש, איזה יום טהור, י' כ' ו' כ', איזה דברים גדולים. מדברים פה בטח הדרשנים הרבה על ניסן, והרבה על מה שהולך להיות. אתם יודעים, בחודש ניסן אין כולל, למה? מרוב שיש קדושה, אז העץ הרע אומר, אני אתן לך ניסיון. עכשיו תימד לבד. אתה מבין? כנגד הקדושה גם יש בחירות. יצרה, שטויות דברו, ודמיונות, ועניינים, ומסכות, וחיסונים. קר לו להגיע לטהרה האמיתית. למה אדם חולה? למה? יש לו טומאה. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. הרפאתי, אני ארפא,
אתה תרפא, אתה תיכנס לנשמה חדשה, לנפש חדשה, לרוח חדשה אתה תיכנס, אני ארפא את כל הבעיות. כל הבעיות נמצאים שאנחנו לא מתחילים נכון את החיים, אנחנו לא עם הנפש כמו שצריך. עוד לפני הרוח, הנפש. צריך לשמוע את השיעור מההתחלה, להבין מה דיברנו, זה העיקר השיעור. אבל כל השאר אחר כך זה רוח ונשמה וחיה, זה בונוסים. הכל מתחיל מהנפש. קדוש ברוך הוא עזרנו ברוך מות שמו, שיהיה לנו חג פסח שמח, חודש של גאולה, חודש של ניסן. הקדוש ברוך הוא יראה את התשובה שלנו עכשיו מאהבה, יגאל אותנו בעזרת השם. ברוך ה' לעולם אמן ואמן. שלך הרב זכי הצדיק אשר הולדתך. שלך הרב זכי, תמשיך להרבית צורות. גידלנו פרח מתוק. כן, הרב אילן, אתה פה? תן, תן, תן. ובכן רבותיי, יש לנו היום לדבר בשבחה של הצדיקים, כמה וכמה צדיקים.